עם נתניהו. נתניהו מדבר מנאום בר אילן על מדינה פלסטינית. נכון. ותוכנית המדינית של בנט היא סיפוח שטחי C. נכון. אמנם בריאיון עם אינדיק הוא אמר, עוד 20 שנה, 40 שנה, לא בוער, זה לא לעכשיו. מה המכנה המשותף שלכם עם נתניהו? על מה תלכו? תראה, ראשית, יש את נתניהו ויש את הליכוד. זה נכון שאנחנו בעצם היום המפלגה היחידה שמתנגדת למדינה פלסטינית דה פקטו, כי ראש הממשלה הסכים לזה בנאום בר אילן, שלדעתי זה עשה נזק היסטורי לימין. אבל בכל זאת, אני חושבת שרב המשותף על המפריד. והליכוד ברובו הוא כן לאומי, הוא כן ימני, וביחד...